ערב טוב וברוכים הבאים לסדרת ההמשך ראשונים בתל אביב הקטנה, סדרה וירטואלית של לילה מעמותה ישראלית לחקר שורשי משפחה. שמי משה גולן, אני יושב ראש שלם, ונפל בחלקי לארח הערב איש יקר, דור שלישי למייסדי העיר תל אביב, את הפרופסור מנחם חמי גוטמן. לפני שאציג את המרצה, האורח שלנו, אני מבקש לומר כמה מילות הקדמה על אילם בהזדמנות הזו. אילם היא עמותת מתנדבים, שמטרתה העיקרית להרחיב את מעגל העוסקים והמתעניינים בחקר ההיסטוריה המשפחתית. להשגת המטרה הזו, היא מפגישה את העוסקים ואת המתעניינים בכך במסגרות שונות, שמפגשי הזום הם תחליף להם בתקופה זו של משבר הקורונה. היא נותנת שירותי ייעוץ לציבור ומציעה לימוד שיטתי של שיטות מחקר וכלי מחקר למעוניינים בכך. את הלימוד אנחנו מציעים במסגרת מדרשת אילם, בחקר שורשי משפחה וחיפוש קרובים שהקמנו בדיוק למטרה זו. מחזור הלימודים הקרוב בזום יתחיל בראשית ינואר, והרשמה למחזור הלימודים הזה נפתחת ביום חמישי הקרוב. כמה מילים על המדרשה. לקחי הקורסים לגנאולוגיה עד היום לימדו אותנו שהקורסים סבלו משתי בעיות שאני חושב שבמדרשה נתנו להם מענה. אנחנו ממיינים את הלומדים על פי רמת הידיעות והניסיון שלהם, ומציעים לכל רמה פתרונות המתאימים לה. ובכך אנחנו מתגברים על הרמה הלא אחידה של הלומדים, שאפיינה את הקורסים בעבר, וגרמה לאי נוחות מכל הצדדים. דבר שני הוא שאנחנו משלבים הרצאות עם תרגול מעשי. כמה מילים על המסלולים, אנחנו מציעים חלוקה של המדרשה לשלושה מסלולים, שמתנהלים בזה אחר זה, מסלול מתחילים, מסלול מתקדמים ומסלול מתמחים. המסלול של המתמחים מתחלק לשתי מגמות במחזור הזה, מזרח אירופה מצד אחד וארצות האימפריה העות'מאנית עליה השלום מהצד השני. כל אחד יכול להצטרף למסלול שמתאים לו ויכול להמשיך ממנו והלאה בהרשמה מראש. אם יש שאלות ספציפיות בעניין המדרשה, ניתן לרשום אותם בצ'אט ואני אתן תשובות אחרי ההרצאה. רק לא לשאול יותר מדי, מכיוון שביום חמישי כל הדברים יתפרסמו. אני על כל פנים מזמין כל אחד ואחת מכם להצטרף לאליו. ומצטער, קורה. וליהנות מהיתרונות שהחברות במציאה, וגם להירשם למדרשה מי שמעוניין ללמוד את הנושא. עכשיו, סליחה, ועכשיו נחזור לאורח שלנו. חמי גוטמן נולד בשנת 1936, בתל אביב, לצייר נחום גוטמן ואשתו דורה. את שנות ילדותו בילה בתל אביב, שם ינק את אהבת הציור מאביו, ואת הנטייה לכתיבה כנראה מסבו, הסופר שין בן ציון. גוטמן ניסה לרות דים בשנת 1960, ולהם שני ילדים, גילי וגיורא. בשנת 1971, הוא הקים מעבדת המחקר במחלקה לביוכימיה באוניברסיטת תל אביב, ועד לפרישתו הוא היה פרופסור באוניברסיטה של תל אביב. בשנת 2002 גוטמן נבחר לאקדמיה האירופית למדעים. לא צריך להיות בוטנאי וגם לא פסיכולוג כדי לדעת כי התפוח לא נופל רחוק מהעץ, אבל כן לא צריך להיות מופתע כי מי שאומנם בחר לעסוק כל חייו במדע וכתב עשרות רבות של מאמרים מדעיים בביוכימיה, רחוק ככל האפשר מעיסוקיו של אבא, כתב בעשור החמישי לחייו שני ספרי ילדים,
את האחד מהם, את הנסיכה, הדרקון והחור, הוא גם יאיר, בדיוק כמו אבא. ביום העצמאות ה-61 בישראל, הוא נמנה על מדליקי המסורות בטקס הדלקת המסורות והר הרצל. חמי, בבקשה. זהו, אני עכשיו קיים על המסך. אתה על המסך, והמצגת על המסך. אני על המסך, אני רואה אותך, אני לא רואה אותי, בסדר? לא יודע למה, אבל אני רואה את שנינו. כן, אבל אני לא רואה אותך. טוב, אז אני חושב שאני יכול להזיז אותך עוד יותר הצידה. הנה, הנה, אני עכשיו, אתה לבד בתמונה, אני רק... אני מקווה שסדרתי אותך, שומעים אותי כולם. בראבו. הנושא של ההרצאה כפי שבחרו אותו זה אבי נחום גוטמן, מסכים לחלוטין עם ההצהרה הזאת, והוסיפו גם את הילד הנצחי של תל אביב, את סימני השאלה אני הוספתי משום שביחס לילדותיות של נחום גוטמן, יש לי איזה שהן הערות מסוימות. מה לא תהיה בהרצאה שלי? אני לא אראה, לא אדבר על תולדות המשפחה, אני לא אראה צילומים של האחים, אני לא אספר איפה הם גדלו ומה הם עושים עכשיו, בלי צילומים של בתים, אני רוצה לספר על הדברים שהם, כפי שפעם היה נקרא, מידע אישי, את החוויות שלי, בעיקר על סמך היכרות עם אבא של 44 שנים, כאשר אני צריך להודות את השנתיים הראשונות, כנראה שאני לא כל כך זוכר. אבא נולד בתור הבן הרביעי של שמחה אלתר גוטמן, שין בן ציון. את האלתר הוסיפו לו משום שבזמן שסבא שלי היה עדיין תינוק, הוא חלה מאוד, אינני יודע במה, זה היה חשש גדול מאוד לחייו, ואז הוסיפו לשם שלו גם את האלתר, שזה ביידיש זקן, כדי שאם יבוא מולך מוות ויחפש אותו ויראה ילד קטן שקוראים לו זקן, הוא יתבלבל ויוותר על הרעיון. הוא היה אבא שלי, אבא של אבא שלי. אבא צייר אותו הרבה פעמים. אתם רואים פה את אחת התמונות. הוא תמיד צייר אותו רציני. כנראה שהוא לא היה מה שנקרא אבא שמח כפי ששמחה צריך להיות. הוא תמיד היה רציני, תמיד עסק מאוד מאוד בכתיבה שלו, היה קפדן. אני חושב שבגלל זה אבא אימץ לעצמו יותר מאשר, נקרא לזה, אבא רוחני אחד. אבא נולד בטלנש במולדווה, כך היא נראתה ב-2015. אני חושב שבזמן שאבא נולד ב-1998, היא נראתה בערך אותו דבר, אלא שהכביש שרואים פה ועמודי החשמל בטח לא היו. תלנש נמצאת כ-80 קילומטר מקישינב. כיום, בזמן שנוסעים על דרכים טובות, זה לוקח בערך שעתיים להגיע. בזמן שאבא נולד, אני חושב זה על פחות יומיים של הליכה או נסיעה בבוץ. רחוק רחוק בקצה העולם. העיר נראית עכשיו, למעט מהעמודים שנמצאים פה, והמכוניות כאילו שלא השתמתה. הבתים הם עדיין אותם בתים ישנים. אם אני מסתכל על הקירות האלה, זה נראה אפילו שחלק מהלבנים, הם אפילו לבני בוץ וטיט. כבר עם היסטוריה של מאות שנים, עם בית קברות יהודי שפרט לזה שהוא שוכחים לקסח אותו, הוא מצב שמור יפה מאוד, היה למנהג מוזר, אבל כל אנשים נקברו בצד שמאל של הכביש, של השביל המרכזי והדברים בצד ימין, כנראה שזה היה הנועל במולדווה באותם השנים. אבא נולד, הוא היה ילד הרביעי, היו כבר שני אחים ואחות, האמא כנראה הייתה עסוקה מאוד בלגדל אותם,
והוא נמסר לטיפול על ידי הסבתא, והיא תחזור לסיפור. לסבתא ולסבא הייתה חנות, הם התפרנסו כנראה די טוב ממנה. החנות הזאת מכרה רק את הדברים שהעיקרים לא יכלו לעשות בעצמם. נפט, גפורים, מסמרים, מלח וחבלים, כל השאר העיקרים ידעו לייצר בעזרת פסקים ומסור וגרזן. הציור שמופיע פה, שניהם, הם ציורים מהסיפור יקותיאל, אחד הסיפורים שכתב שין בן ציון, שמתאר בעצם את העיירה שבה הוא גדל. ההנחה שלי היא שבזמן שאבא צייר את זה, כנראה שהיו לו גשמים או זיכרונות ילדות או מקישינב או מאודסה, שכנראה היה לה גם כן אותו סוג של חנויות ואופי של רחובות. בזמן שאבא היה בן 3 שנים, למה אתה לא עובר לי? יפה. בזמן שהוא היה בחנות, סבתא הייתה די עסוקה עם הקונים, והיה צריך איכשהו להעסיק אותו. אבא אומר שהייתה מכניסה אותו לתוך הכלוב שהייתה שמה הדוגרת, והוא אומר, ישבתי במשך שעות, והסתכלתי לתרנגולת, לראות את המבט שלה, לראות את החשיבות העצמית שלה בזמן שיושבת על הביצים. אני חושב שמזה אבא פיתח את התחושה ואת האהבה הגדולה מאוד שלו לבעלי חיים, לראות את ההתנהגות שלהם, ואיך אפשר לשנות את הבעת פנים של חיה, אנחנו נגיע עוד מעט. כשאבא היה בן 3 בערך, אז הם עברו לאודסה, לעיר הגדולה. הכוונה הייתה ששין בן ציון, שנחשב באותו הזמן לפדגוג גדול, חוץ מזה שהוא היה סופר, יתחיל ללמד במה שנקרא החדר המתוקן. לא את זה רציתי. למה זה ברח לי? יפה. אני תקף את הבית באודסה נראה, אבל התגלית הראשונה של אבא בזמן שהוא היה ילד, הוא יצא לרחוב והסתכל על הבתים שממול, ואז הוא עשה תרגיל. הוא הסתובב ככה שהגב שלו יהיה לבית, ואז הוא התכופף והסתכל על אותו עץ ואותו נוף, כאשר הראש שלו בין הרגליים, ובעצם כל העולם נראה הפוך. זה נורא מעניין, הוא אמר. אני ראיתי פתאום שהדם התחיל להיכנס לראש, הצבעים נעשו הרבה יותר אינטנסיביים, השמיים כאילו נראו לי למטה, והרצפה נראתה לי למעלה, ועל הרצפה התחלתי לראות כאילו שמתקרב משהו, כאילו איזה צל, ולא הבנתי מה זה. עבר שם איזשהו מוז'יק, וראה טוסיק אחד גדול שפונה כלפי מטה, כלפי מעלה, וראש עינינו, הוריד על זה פליק גדול, אבא התגלגל, נפל, וכשקם, כמו שילד צריך לעשות, וכשמקים אותו מתחיל לבכות, הוא ראה פתאום פנים שמתקרבים אליו קרוב קרוב, הוא אמר לו חרשו, הוא אמר הבנת. אבא סיפר לי את זה פעם אחת, והוסיף את המסקנות שהיו לו, כנראה באותו הזמן, ואולי קצת יותר מאוחר, אם אתה מאוד מאוד שקוע בתוך העולם הפנימי שלך, העולם החיצוני יכול לחטוף לך יותר ממה שאתה חושב. עכשיו אני חוזר לילד של תל אביב. נחום גוטמן בכלל לא היה ילדותי. הוא כתב בצורה, התבטא, גם צייר, בצורה שבה הוא, לכשרצה, סינן את המציאות וניסה לראות את הדברים בצורה סלקטיבית דרך פילטרים. אני חושב שמה שנקרא הוא היה נאיבי באופן אלקטיבי. כשעושה את זה אומן, שהוא בוחר את הדברים שהוא רוצה להדגיש, ויודע לא להסתכל על דברים שמפריעים לו, זה נהדר, זה תהליך של יצירה. אם הגישה הזאת של להסתכל על המציאות באופן סלקטיבי, היא נעשית על ידי בעלי שררה, זה מתחיל להיות לא כל כך בטוח.
החדר המתוקן. בעצם הוא הוחזק על ידי שין בן ציון וחיים נחמן ביאליק, שהם היו המורים שם. היתרון שלו היה שלימדו שם את הילדים עברית בעברית. לא דרך תרגום, זה נחשב היה למוסד חינוכי מאוד מתקדם. בנוסף לזה הם הקימו גם את הוצאת הספרים מוריה, ביאליק, בן ציון, דיזינגוף, לוינסקי, רבניצקי, אלה כולם שמות של רחובות. הבית שבו הם גרו נראה בצורה כזאת, זאת הכניסה מהכביש, פרט למכוניות ואנשים שלבושים קצת אחרת, המקום נראה בדיוק אותו דבר, הוא לא השתנה. הוצאת הספרים מורי הגדולה ישבה בתוך מאחורי הדלת החומה הזאת, היה משרד קטן ומאחור היה מחסן של ספרים. שם צמחה הספרות הישראלית. לפנים הייתה חצר גדולה, היו בתים משני הצדדים, אני חושב שחלק מהבתים האלה כבר עברו איזה חידוש שהם נראים קצת יותר חדשים, קצת יותר מודרניים, למרות שאודסה נראית עדיין מאוד מאוד כפי שהיא הייתה לזמן שבנו אותו, אחרי שהרומנים גמרו לכבוש אותה במלחמת עולם שנייה. באחד החדרים העליונים היה החדר המתוקן, מספר התלמידים, אני חושב, נמדד בתריסרים, לא הרבה יותר מזה. ב-1905, שין בן ציון החליט שהוא רוצה לעזוב את אודסה ולעלות לארץ ישראל. הוא לקח את אשתו, את ארבעת הבנים, ועלה על האונייה כדי להפליג. ביאליק והחברים האחרים של הוצאת מוריה קצת הצטרו שהוא עוזב אותם, לקחו את הקונקורדנציה לתנ"ך, שזה היה ספר הדגל של הוצאת מוריה באותו הזמן, ובזמן שהם נסעו בכרכרה להיפרד ממשפחת גוטמן שעולה על האונייה, אז ביאליק כתב בכתב היד שלו, לאחינו חברנו החביב אלף גוטמן אלתר. לזכר עבודת אחים נאמנה ופוריה, בשדה ספרות החינוך בהוצאת מוריה, נתונה לחיהם ביום צאתו לארץ המוריה, מת אחיו אוהביו, ואהבת עמה ונקייה, נהדר וחתמו על זה. בזמן שהם נסעו בכרכרה, פתאום התחילה מהומה גדולה, משום שזה היה היום שבו הצאר הוציא את הקונסטיטוציה שבה לכאורה ניתנה חופש לאזרחי רוסיה, ואז בכרכרה הוא הוסיף מאודסה, בית מרחשבן, שנת הרסב לבריאה, הוא ידע להוציא את החרוזים וצ'יקצ'ק מהיד, 18 לאוקטובר, יום ראשון לקונסטיטוציה, בארץ הדמים רוסיה שנעשית חופשייה כאילו, בשעה שתרועות הידד בכל הרחובות המיה, וזה חתום על ידי שלושה רחובות, לוינסקי, רבניצקי וביאליק, שנגדרים בעצם משדרות בן ציון, שכל הרחובות האלה עדיין לא היו. הדבר המוזר הוא, הם עלו על האונייה וניסו לשכנע את סבא, עכשיו מתחיל להיות פה טוב בארץ הזאת, תחזור, תמשיך לעבוד באודסה, וסבא אמר, לא, אני לא רוצה, אני כבר עליתי לאונייה, אני עולה לארץ ישראל. אמרו לו, טוב, תודה, שלום, קח את הספר, עלו על הכרכרה וחזרו. האח הבכור, יצחק, שבאותו הזמן היה גימנזיסט בשנה האחרונה בגימנסיה, הוחלט שהוא יישאר באודסה עוד שנה אחת כדי לקבל את התעודה, הוא נשאר עוד קצת על האונייה, וכשהוא ירד, הוא התחיל ללכת על הרציף, הופיעו פרשים קוזקים, חלק עם שטטים וחלק עם חרבות, והתחילו להקות בקהל, ואחרי שנגמרה המהומה הזאת, התחיל פרוגרום, ויצחק, שהיה בחור חזק מאוד, הוא היה מתאבק, היה צריך להתחבא במשך שלושה ימים באיזשהו חדר מדרגות, עד שאפשר היה לחזור בשקט הביתה. המשפחה כולה המשיכה לתל אביב, הכל היה נחמד מאוד, אני מדלג על כל הקטע של מה שהיה ביפו בן בית צדק, מי שרוצה את זה,
יש הספר הנהדר של לאה נאור שנקרא צייד הצבעים, תוכלו למצוא פה את כל הפרטים, אני עדיין משתדל להיות רק ברמה של הידע האישי. התחילו לבנות את הבית בתל אביב, הם הגרילו את הבית ברחוב הרצל 3, זאת אומרת ממש על יד הפינה, התחילו לבנות אותו ואז האם חלתה. היא כבר בינתיים הספיק להיוולד הילד האחרון, עוזר, שהיה הכי גדול וגבוה מכל האחים. שלחו אותה לריפוי בבית החולים האמריקאי שבבירות. יצחק, האח הבכור, היה באותו זמן בבירות ולמד שם הנדסת מים, אז הוא דאג להכניס אותה לבית החולים, בבית החולים טיפלו מה שטיפלו ולא היה כל כך מוצלח. הם חזרו חזרה ליפו, והדרך המהירה ביותר והפתוחה ביותר והיה בהפלגה, מים סער, הם הרגישו מאוד לא טוב, ירדו בחיפה והמשיכו לבית החולים הטוב ביותר, הקרוב ביותר, וזה בחמי טבריה. נכנסה לבית החולים של המיסיון, כיום זה המלון הסקוטי, והפטרה. לפני שעוד נפטרה, אז האח השני, יעקב ואגנון צ'צ'קס, זה שאחר כך היה הסופר שבאותו זמן היה המזכיר האישי של סבא, נסעו בעגלה וכשהגיעו לשם כבר מסתבר שהאם נפטרה. שני אחים חזרו מיד כדי לבשר למשפחה, ואגנון נשאר לדאוג לסידורי הקבורה, הוא אפילו כתב לסבא שהוא קבר עוד אביא אותה בכלא קבר ישראל, והוסיף ואלוהים יזכור לי את המצווה הזאת לטובה, אבל מרוב חיפזון איכשהו לא זכר איפה נמצא הקבר, ואחר כך המשפחה חיפשה את הקבר הרבה פעמים ולא מצא אותו, רק לפני איזה כמה שנים חיים חצב מטבריה, גילה לי שהוא יודע איפה הקבר, ככה שסוף סוף איפה שנמצאת הסבתא אנחנו יודעים. בן ציון הרגיש מאוד מאוד לא נוח לו פתאום להישאר עם חמישה ילדים, הוא היה מאוד מאוד עסוק בספרות ובעריכה, ככה שלא יכול היה להתפנות אליהם, ואז הוא הזמין את הבובה זאת שנה גידלה את נחום, שתבוא יחד עם בעלה ותתחיל לטפל בנכדים שלה. הבובה נסעה לאודסה מטלנשט, היא הגיעה להוצאת מוריה, פגשה של מטביאליק, ואמרה לו שאני צריכה לנסוע לפלסטינה. מטביאליק אמר, אין לנו כסף. אז היא הסתכלה, נכנסה לחדר האחורי שהיו שם מחסן הספרים, ראתה שיש שם ארגז גדול שכתוב עליו שהוא צריך להישלח ליפו, אמרה תפניה חלק מהספרים, אני אכנס לתוך הארגז וככה אני אגיע. איזה שכנע ביאליק, הוא נתן לה כסף כדי ששניהם יגיעו לתל אביב. על הסבא כמעט, או בכלל, לא דיברו אף אחד מהארץ. לא אבא ולא הדודים שלי, כנראה שהוא רוב הזמן הישב בבית הכנסת. הסבתא זה הדבר השונה לחלוטין. היא הייתה דינמו, היא נכנסה מיד לפעולה, התחילה לגדל את הילדים, פתחה פנסיון כדי להכיל את תלמידי הגימנסיה שבאו מרוסיה, היא החזיקה את המשפחה. נוסף לזה, היא הבינה שהגיע הזמן שהיא תלמד לקרוא ולכתוב, למדה לבד לקרוא, אבא מספר שתמיד היה עוזר לה, פרטים על זה עוד פעם תוכלו למצוא בעצם בספרים שאבא כתב, עיר קטנה ואנשים במאה, אתה מקדיש המון המון לבובה. אבא מאוד אהב אותה, היא למעשה הייתה דמות האם בשבילו, הוא פיסל אותה מצד שמאל, הוא צייר אותה מצד ימין, צייר אותה עם הרבה אהבה, עם הרבה תשומת לב, יושבת הייתה נוהגת לשבת שעות ולקרוא את הצנור הנה, וזה היה בשבילה
הספרות הגדולה. כשלוש שנים אחרי שהיא מתה, הוא גם מהזיכרון צייר את התמונה הזאת, וכשיואב דגון, האוצר הראשון של מוזיאום גוטמן, ראה את התמונה הזאת, הוא אמר, אתה יודע מי זאת? אמרתי, כן, זאת הסבתא שלי, הסבתא רבא שלי. אז הוא אמר, לא. הוא צייר אותה כמו את המלכה ויקטוריה, הוא נתן לה ממש את ההרגשה של הרשת הפנים והושיב אותה בדיוק כמו שויקטוריה יושבת. אחר כך אני אמרתי ליואב, אתה יודע, אני חושב שגם הצלם וגם נחום אולי קצת חשבו על המונוליזה, הוא לא השתכנע מזה. אבל כל הסבתות הרוסיות שמופיעות באיורים של אבא לכל האגדות, שיושבות עם המטפחת, עם הסמלה הארוכה, הם כולם הבובה שלו. כשהיא נפטרה, אז אבא גם עשה את המודל של המצבה שלה, אחר כך הוא גם ביצע את זה במציאות. הדבר המעניין הוא שהוא, איכשהו הוא הכניס פה עוד מודלים של קברים, ואם מסתכלים מה שכתוב פה, אז פה נפטר שין בן, לא ברור מה זה. האם אבא כבר ניסה אז לתכנן איך ייראה הקבר של אבא שלו? אני יודע, אבל בכל אופן, כשסבא נפטר, והוא נפטר 4 שנים לפני שאני נולדתי, אז אבא סיפט את המצבה הזאת בעצמו. נחום התחיל לצייר בגיל צעיר מאוד. האגדה האורבנית אומרת שבזמן שהוא היה עוד ילד באודסה, כלומר עד גיל 7, מתישהו ביאליק תפס אותו מצייר, ורץ מהר מאוד עם הציור לשם בן ציון, ואמר לו, תראה כמה יפה הבן שלך מצייר, וכנראה שסבא לא ראה את העובדה הזאת שהוא מצייר בתור גרויסן גדילה. אבל כשאבא היה בערך בן 12, הוא התחיל פעם ראשונה ללמוד ציור בצורה מסודרת אצל עיר הים. שיעור ראשון, היא כנראה היה לה זה, הייתה לה איזה כיתה ללימוד ציור, היא הושיבה מישהו ואמרה, תציירו אותו. זה כנראה הפורטט הראשון, הציור הראשון מהטבע של אדם שאנחנו מסור. מה אני רואה פה? אני רואה פה את הראש, קו של הראש, שמתחיל והולך פה בעצם בקו אחד רצוף עד הסנטר, בביטחון גדול הקו של הגבות, העיניים, לאחר מכן כל המבנה של הגוף, הפרופורציה בין הראש לבין הגוף היא נהדרת, אבל יש פה משהו מוזר. היד הזאת זה אגרוף, איך מצמים אגרוף? סובך. היד מתכופפת כמו צינור גומי, המרפק בעצם לא קיים, ובאיזשהו מקום קיימת יד שנייה, איפה היא? היא נעלמת באיזשהו מקום. עיר היין ראתה את זה, אמרה, נחמד, עכשיו צייר את זה עוד הפעם. אני קורא לזה אופוס אחד, טייק טו. אנחנו רואים פה כבר שהמבנה של הכתפיים והידיים הרבה יותר טוב, הראש כבר בסדר גמור, היד פה איכשהו לא נראתה כל כך יפה לעיר היין, אז היא לקחה את הפחם ובצבע אחר העבירה פה את הקו, אמרה, שמע, תן קצת יותר מקום לכתף, ואת כף היד תתחילי להתייחס אליה בצורה קצת יותר רצינית. זה האגרוף שוצר פעם ראשונה, אתם יכולים לראות פה בחום את כף היד שהיא נראית כזאת עם מין האצבעות הן קצת כמו נקניקיות, והיא אמרה, לא, תראה את המבנה של הבוהן, איך שיש לה קשת כלפי מעלה,
ואצבעות בזמן שהן הן אף פעם לא ישרות, הן מתכופפות. מצוין. נגמר אופוס אחד, טייק טו. תעשה את זה פעם נוספת. אנחנו רואים פה כבר שינוי עצום, אנחנו רואים יפה מאוד את התנוחה של הראש על הכתפיים, אנחנו רואים את המבנה של הכתפיים, את המבנה של הגוף, את הידיים שהן כבר מונחות בצורה מאוד מאוד יפה, ובהתחלה הכניס את הידיים, עשה מה שנקרא ידיים ענקיות, הבין שזה מיותר, ירעיין אחר כך באה ואמרה, אתה עשית אותו פה שמן מדי, והעבירה בסך הכל שני קווים של המותניים, וקו אחד היא אמרה, ובין המצח לבין השערות, תיתן הבדל קצת יותר טוב. זה היה אופוס שניים. אופוס שלוש, צייר עוד הפעם. אני חושב כבר שזה ציור נהדר. אפשר לראות פה את כל שפת הגוף של אדם שעומד נינוח, הוא עומד קצת כפוף, הבטן קצת בולטת קדימה, הראש כבר מונח וקצת ברפיון, הוא אוסף אפילו קצת הצללה, הנה אתה, קצת הצללה על הראש כדי לתת פה את הפלסטיות שלו, גם על הכתפיים, בשיעור אחד הוא למד לצייר אנשים. אני יודע שפה משהו מוסתר על ידי, כולם רואים את מה שכתוב? לא שומע עוצם, זה בסדר גמור. ההתפתחות הסגנון האישי. נחום היה תלמיד בגימנסיה. מה שהוא עשה בגימנסיה זה לצייר, ללמוד הוא כנראה לא כל כך הצליח, היו לו בעיות גדולות מאוד בהיסטוריה, משום שכל פעם רצו לדעת, שאלו אותו, באיזה שנה נפוליון נסוג ממוסקבה? איך אפשר לזכור את זה? חשבון היה עוד יותר מסובך, צריך לא רק לזכור מספרים, אלא גם לזכור את לוח הכפל, וזה עוד יותר גרוע. לעומת זה הוא היה מאוד מאוד פעיל בבחינה חברתית, הוא היה חלק ממערכת הדגל, התמונה של מצד ימין, זה כבר תמונה מאוד מעניינת של טיפוס ש... לאחר מכן אני מכיר אותו בתור תמונה של איוב, מה שמצד שמאל זה נראה לי כאילו אפילו הכנה לתפאורה לאיזה הצגה, יופי של חיים היו לו שם, התעסק בלצייר ולא ללמוד. ואז בא בוריס שץ, שהיה המייסד של בית ספר בצלאל, ואמר לסבא, לבן ציון, הם היו חברים טובים מאוד, שמע, במקום שהילד שלך יהיה התלמיד הכי גרוע בגימנסיה, הוא יכול להיות תלמיד מצטיין בבצלאל. שלחו אותו לבצלאל, ילד בן 15 שנכנס לקבוצה של דרך 20-30 סטודנטים, שהם היו חלקם אפילו בגיל כפול ממנו, הוא נהנה מהחיים שלו. הוא צייר, הוא פיסל, הוא למד אנטומיה, עשה את זה בסדר גמור, הוא למד צרפתית, לא כל כך, הוא למד חשבון גם שמה, רע מאוד, אבל היו לו חיים סטודנטים, הוא התחיל לפרוח, הוא סיפר לי שפעם אחת, היה בשיעור פיסול, הביאו איזשהו מודל לצייר, שיפסלו אותו, ואבא עשה ממנו פסל, ועבד עליו הרבה מאוד, והיה מאושר, וערב לפני התערוכה שהיה צריך להציג את כל הפסלים, הוא בא וגילה שהפסל שלו נפל ואף התמרח לחלוטין, אז הוא ניסה לתקן את האף, עבד עד 12 בלילה, וזה לא היה טוב, ולכן הוא לא הלך לפתיחה של התערוכה, משום שהוא... הרגיש לא נעים לבוא שהפצל שלו כזה מין חרומף דפוקי, הוא בא בזמן שכולם כבר הלכו וגילה שעל הפצל שלו היה סימן אדום, סימן שהוא זוכה בפרס ראשון, אז הוא היה בסדר. מבחינת הציור שלו, הציור שלו הוא צייר, מצד אחד הוא צייר כמו
רצו ובסלל, הרבה יהודים סקנים מתפללים על יד הכותל, זה היה נהדר, זה מה שהיה חשוב, הוא גם ניסה לצייר תמונות נוף. אם אנחנו מסתכלים על שתי התמונות האלה מתקופת בצלאל, יש פה שני דברים שהם מאוד מאוד אופייניים. א', הצבעוניות זאת צבעוניות ים תיכונית. יש פה אור, יש פה צללים חזקים, יש פה קונטרסטים, אבל את המשטחים, במקום לעשות אותם חלקים הומוגנים, הוא שבר אותם על ידי הרבה הרבה קווים, הרבה קטנים מקבילים, התמונה כל הזמן מרצדת מול העיניים. למה הוא עשה את זה? אני אינני יודע, זאת הייתה הצורה שבו הוא חושב שהוא צריך לתאר ולהביא את עצמו. נגמרה תקופת בצלאל, היה צריך להפסיק את הלימודים בגלל מלחמת עולם ראשונה, אבא דבר ראשון ירד לעבוד ברחובות, אנחנו כולנו קראנו את החופש הגדול לתעלומת הארגזים, לאחר מכן היה גירוש, לאחר הגירוש הוא חזר לתל אביב, שביל קליפות התפוזים, ואז אבא התגייס לגדוד העברי, הוא היה אז בחור חזק עם כתפיים רחבות, אני חושב שהפעם לא ראיתי אותו כל כך בריא, כמו שאני רואה אותו בציור משמאל, אבא נשאר תוראי, יעקב, זה שיושב על העץ למעלה עם סגרה בפה, עלה לדרגה של, אני לא זוכר אם הוא היה לנס קורפורל או קורפורל, כלומר, תוראי ראשון, אולי אפילו רבת, בגדוד העברי זה נחשב היה כבר לקריירה מאוד מדהימה. והמסור שמע, בעיקר הם שמרו על השבויים הטורקיים במצרים, זה רישום שאבא עשה מהמחנה השבויים, אנחנו רואים פה את ההבדל הגדול מאוד בין השומרים שעומדים זקופים עם נשק לבין השבויים שמולכים כפופים ועם המון מסכנות כאילו. אבל אבא צייר איזה שבוי טורקי אחד, הוא צייר אותו פעמיים, אפשר לראות שזה אותו אדם, בנעליים שלו אין צרוכים כדי שלא יברח, הבגדים שלו מלאים בכלאים ובצפרים, אבל תראו איזה עוצמה יש בפנים האלה, איזה כבוד יש לאדם שיצא לו מזל הלא טוב ולהיות שבוי. זה אבא צייר פה את האדם, לא את השבוי, את האדם. השתחרר, נסע לאירופה בשביל ללמוד. הוא היה בווינה, בברלין ובפריז, בכל עיר בערך כשנה. עוד מעט יצא ספר של תמר רותם שנקרא מוחשי עליי זכרחר בעיר נחר, שמתארת את שלושת המשנים של אבא באירופה. מה מאפיין את הציורים שלו מאירופה ונשארו מעט מאוד? זאת לא תפיסת האור המזרח תיכונית אלא האירופאית, עוצמת האור היא הרבה יותר, עם הרבה פחות קונטרסטים, הצללים לא חזקים והאור לא חזק, אנחנו יכולים לראות את זה פה, אנחנו יכולים לראות את זה בשתי התמונות שנמצאות כאן, תשימו לב, כמעט שאין צללים, באור חלש לא נפל צל. איך אדם מפתח את הסגנון האישי של הציור שלו? אבא למד בבצלאל, וזה היה הציור האקדמי הקלאסי, ובסופו של דבר הוא היה ממייסדי הסגנון הארץ ישראלי. איך נעשה תהליך החיפוש הזה של איך להתבטא? אפשר לראות את זה יפה מאוד בסדרה של אוטופורטרטים שהוא עשה בזמן שהוא היה באירופה. יש פה מבט שאנחנו אומרים, קצת מחפש, קצת לא ברור, זה לא מבט סודר של, כמו שרובנס היה מצייר את עצמו, אני ואפסי עוד, וזה. זה מבט של אדם שקצת לא ברור לו מה. עוד יותר בתמונה הזאת, שהוא יושב וחושב, מי אני, מה אני, איפה אני, ציורים נוספים שיש לנו רק את הצילומים, המקור לא קיים,
הוא צייר את עצמו, היו כנראה צילומים קטנים, לא היה לו כסף בשביל לקנות בדים קטנים, ואחד הוא מחייך, בשני הוא מלקק את האצבעות, הוא הולך טוב לי, אני חושב שהוא חי שם בצורה די מסכנה, הוא התפרנס מזה שהוא צייר פורטרטים של הילדות של סוחרים עשירים, אבל כדי להראות יעני אין חני, הוא צייר את עצמו יחד עם שולחן ארוך, שברובו זה ירקות, ככה שהיה הרבה יותר, הרבה יותר זול לקנות את זה מאשר לקנות נקניקים ודברי בשר. תראו, אני שותה טוב מאוד, יפה בטבעך. התמונה הזאת עם האוזניים של מפיסטו, שתלויה אצלי כל הזמן בבית, אני שאלתי את אבא, למה ציירת את עצמך ככה? אז הוא אמר, רציתי. לצייר מותר לצייר כל מה שהוא רוצה. איך השתנה הציור? בשנת 22 בערך הוא היה בברלין, באותו זמן בברלין היה המקום הזול ביותר בשביל להדפיס ספרים בעברית, בגלל האינפלציה, כל מי שבא עם לירה שטרלינג היה מלך העולם, אז כל הסופרים הגיעו לשם כדי להדפיס את הספרים שלהם, נחום הגיע לשם והציל לעשות איורים. תראו שני הציורים האלה, כמה הרבה קווים יש פה, המון, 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 כך ציירו באירופה. ככה זה מקובל. בתור ילד ראיתי את הספר הזה שנקרא החליל, הסתכלתי על התמונה הזאת ומשהו פה, אמרתי, איכסה ככה? איזה מין, איכסה של ציור. ככה מצרים תרנגולת, שר מצרים שועל, והפכתי את הדף, ואז אני רואה שזה הוצאת דביר תל אביב דבלין, מצויר בידי נחום גוטמן, הלכתי לאבא, הייתי עדיין ילד קטן, ואמרתי, אתה יודע שיש עוד סייר אחד נחום גוטמן? אז הוא אומר, למה אתה חושב את זה? אמרתי לו, תראה את הספר הזה, מי צייר את זה? אז הוא אומר, אני. אמרתי לו, אבל אתה לא מצייר ככה, אז הוא אומר, פעם ציירתי. איך הוא שינה את הסגנון שלו? אנחנו יכולים לעקוב אחרי זה דרך האיורים שהוא עשה לספר של ביריק והיא היום. זה לספר בראשית, אנחנו רואים פה הרבה אור, הגמלים מפילים צל, זה ים תיכוני, אבל אם נסתכל על הפרטים הקצת יותר קטנים, כמו כף הרגל של הגמל, או אפילו הכיפה של הבתים, ובכיפה זה בסך הכל קו אחד, אנחנו רואים פה הכפלה של הקווים. בסיפור אחר, למה לדוכיפה ציצת נוצה? הוא עבר את המטמורפוזה שלו. כל כיפה היא קו אחד, שלמה המלך שרוכב פה על הנשר, הוא כבר מצויר בסגנון של ארט נובו, כל האופי של הקווים השתנה בבת אחת, אם אתם רוצים להשוות בין הציור של 22 לבין הציור של נקרא לזה 27, אפשר לראות את כל קו אחד מספיק כדי לתאר את קף היד, מכף היד עד קף היד השנייה, ותראו כמה קווים יש פה רק על יד אחת בלבד. היו, עוד פעם, עדיין הסיפורים של האגדות של ביאליק, האיור פה הופך כבר לתמונה בפני עצמה, יש פה המבנה המשולש של הפירמידה, כל מי שלמד קומפוזיציה יודע שזאת היא הצורה היציבה ביותר, כמו שנראה את מונליזה עליה זכורה לטוב. המבטים של האיזים כאן הם כבר מנהלים איתנו דיאלוג, כמו שהוא שינה את הסגנון של האיור, כך השתנה גם הסגנון של הציור. זה מתקופת בצלאל, אנחנו רואים פה נוף, יפה מאוד הוא תפס כאן את האופי של המישורים השונים, אבל במקום לצייר אותם באחיד, הם מופיעים בצורה של משטחים מרצפים של הרבה הרבה קווים, לעומת
תמונה קצת יותר מאוחרת, מהתחלת שנות ה-20, שאנחנו רואים שפה יש המון שקט בתוך התמונה. המשטחים, החלקים האלה, יכולים לתת את העומק, יכולים לתת את הטקסטורה, אבל הם רגועים, אין בהם את הצזזית הזאת שהייתה בציורים האלה. מצאתי בין הרישומים שלו את הציורים האלה של נסים, זאת סקיצה. מצאתי את הציור הזה שהוא גם כן סקיצה, ואז נתקלתי בתמונה הזאת, שרק תראו את הנשים, את הרועה, את הגלגל, אנחנו רואים פה את הנשים, את הרועה, אין פה כנסים, לא מה אפשר לעשות, את הגלגל, זוז הציד, הטמבל. אנחנו פה רואים הכנה לאיזושהי עבודה, שמבחינתי זאת אבן רוזטה לכל הציורים של נחום גוטמן בהתחלת הסגנון הארץ ישראלי. תראו את הנשים האלה, הנה נמצאות פה בתמונה, לא בידינו, נשארה בדרום אפריקה בזמן שהוא נסע כדי לצייר את הפורטרט של ג'נרל סמאץ וכתב את הספר לבנגולו. האנשים האלה הן נושאי תעלומות שנמצאת במוזיאון ישראל, והנה אנחנו רואים פה את הסקיצה שהוא עשה לה. הרואה זה רואה העזים, גם כן נמצא במוזיאון ישראל. הסצנה הזאת, את הגבר הזה אנחנו כבר מכירים, פה אנחנו רואים רק את הרגליים שלו, אבל פה זה התמונה הקלאסית שנמצאת במוזיאון תל אביב. גמרתי לתאר את השינוי בסגנון שלו, איך הוא התפתח, וכמה זמן נשאר לי? מי שומע אותי? כמה שאתה רוצה. תודה רבה. נעבור קצת אחת למשפחה, כלומר זה מתחיל להיות התרגיל האישי שלי. אבא התחתן עם אמא, בנו בית ברחוב אחד העם, עם חצר גדולה, עם המון עצים. אני פעם ספרתי, היו לנו בסביבות 20 עצים שונים שנעמדו בתוך החצר. אבא אהב לשבת מתחת לעץ של התאנה, שאחר כך קרתו אותו, אמא הייתה מסתכלת מהחלון, ואבא צייר את אמא. הוא צייר אותה בתור יוכבת שמחזיקה את משה רבנו, הוא הכניס אותה כמעט בכל תמונת אם שהוא צייר, זאת הייתה אמא שלי. הוא צייר אותה בזמן שהיא הייתה מהורהרת, למה אתה ברחת לי? ברחת לי. והייתה צריכה להיות תמונה מה אפשר לעשות, ואז אני נולדתי. מצלמות לא היו. היו, כן, היו ליקים שבאו מגרמניה או לצלמים מקצועיים. יותר קל היה פשוט לצייר אותי, כאן אני בערך בגיל חודש וחצי. אני קצת גדלתי, וקצת גדלתי, ואם אני רוצה רק להראות את התמונות שלי, צריך יהיה בערך שבוע שלם עד שהכל ייגמר. הזיכרון הראשון שלי מאבא. הייתי ילד נאמר בין, נקרא לזה שנתיים, אולי אפילו פחות, יש לי זיכרון חזותי טוב מאוד. אמא נכנסה בערך בסביבות, אחרי שהתעוררתי, הזיזה את המיטה שלי, מיטת תינוק כזאת עם סורגים גבוהים, אני הייתי ילד כבר מספיק גדול שיכולתי לעמוד, החזקתי את הסורגים והתפלאתי למה גוררים את המיטה שהייתה על גלגלים שתתרחק מהקיר. אבא התיישב בין הקיר וביני, והתחיל לעשות משהו, אני זזתי קצת הצידה, הסתכלתי מעל הכתף שלו, וראיתי פיל סגול. על הפיל הזה הוא צייר קושי שיושב עליו, אני יודע שאסור להגיד את המילה קושי, אני גדלתי עם המילה קושי ואין לי בעיות איתה. חלק הלכו לפניי לפני הפיל, חלק הלכו אחרי הפיל, אחר כך הופיע גם איזשהו נמר, ונחש, וג'ירפה, והמון סיפורים. הוא סידר לי תהלוכה שלמה של אפריקה על הקיר,
התערוכה הזאת נשארה עד שאנחנו עזבנו את הבית בזמן מלחמת העולם שנייה, שהיו החטפות של תל אביב, כשחזרנו דיירים ציידו את זה, וככה הלכה לאיבוד התערוכה הפרטית שלי. הייתי כל הזמן הילד של נחום גוטמן, כן. והיה מין דיאלוג קבוע. את הילד של נחום גוטמן, איזה מין אבא הוא היה? קשה לענות על שאלה כזאת, משום שכל האבאים בהתחלה הם נורא גדולים ונורא חזקים ויודעים לעשות את הכל. אחר כך אנחנו מבינים שאנחנו יודעים ויודעים לעשות את הכל הרבה יותר טוב מהם, ובסוף אנחנו מבינים שהיו הרבה יותר חכמים ממה שאנחנו אי פעם חשבנו. אבל אבא שלי היה צייר. יש לזה יתרונות. איזה מין יתרונות? לילד שהאבא שלו נהג של קטר, הוא רואה את הדברים האלה בצורה נורא טבעית, שאבא יורד מהקטר, מחבר אותו, סוגר את המפתחות, והולך הביתה, בעוד שאני בתור ילד, שהייתי רואה קטר, חשבתי שזה הדבר הכי הכי מדהים בעולם, ולחשוב שיש אנשים שנמצאים על קטר, זה היה מעל ומעבר. עד שאני התחלתי להבין שגם לאבא שלי יש יתרונות. למה צריך להגיע למקום רחוק שאפשר לספר או לצייר משהו? אני נסעתי עם אבא לאוסטרליה. לא, אנחנו לא הגענו לשם אף פעם. גם אבא לא היה באוסטרליה, גם אני לא הייתי באוסטרליה, אבל באוסטרליה מפליגים באונייה, ואבא הפליג באוניות. אז הסיפור היה כל פעם שבאנו לנמל, אתה זוכר שבאנו לנמל? כן, אני אומר, זכרתי. עלינו על האונייה, אתה זוכר? כן, אתה שלנו מצד ימין, נכון. עם שתי קומות במיטות, נכון. ואתה ישנת במיטה העליונה, נכון. ואז התחיל לספר לי כל מיני סיפורים מצחיקים על אנשים שהיו באונייה. אני הייתי מתגלגל מצחוק. עד ש... 30 שנה אחרי זה. כלומר, שאני הייתי באמצע שנות ה-30, אני הבנתי שכל הסיפורים המצחיקים שאבא סיפר לי, הוא סיפר לי את ה... סרטים הקומיים של צ'רלי צ'פלין, שהוא העתיק משם את כל הטיפוסים, ונתן להם שמות אחרים, ונתן להם תפקידים אחרים, אבל זה היה בדיוק הסלאפסטיק של צ'רלי צ'פלין, ואני התגלגלתי מצחוק, ועד עכשיו שאני רואה את הסרטים של צ'רלי צ'פלין, אני מצד אחד צוחק, מצד שני אני זוכר איך נסעתי לאוסטרליה. זה היה סיפור, אבל זה לספר נהדר, אבל הוא ידע גם למלא את הסיפורים שלו עם ציורים, עם היפופוטם, עם קרנף, עם נמר, עם טיגריס. אבא אף פעם לא הביא בחשבון שהטיגריס, זה שיש עליו פסים, לא נמצא באפריקה, לא קיים שם. אבל לצייר תמיד אפשר, ואיך אבא אמר פעם, נווד, צייד ומלך עושים מה שהם רוצים, צייר יכול לצייר טיגריס גם באפריקה. הוא היה מספר לי סיפורים על חיות, תוך כדי זה שהוא היה מתאר אותן, מצייר אותן, הן היו צומחות אחת-אחת, ככה שלא הייתה כל התמונה בבת אחת, אלא אתה רוצה עוד קוף, כן, אתה רוצה עוד קוף, אוי, אתה רוצה סנאי, אני אתן לך גם סנאי, טוקים, בסדר, איזה צבע אתה רוצה שיהיה לטוקי, הכל היה צומח, לפי בקשה שלי נהדר. זאת הייתה מלחמת עולם שנייה, הכל היה במלחמות בינסופיות. אני, כמו כל הילדים, כמו כל הבנים, אהבנו נורא מלחמה. אז אבא הסביר לי איך רוצים מלחמה, איך נראים טנקים בחיים שלו, אני לא חושב הוא ידע לצייר טנק. למה כאן הוא הוסיף אריה שירו בו חץ, אני לא זוכר, אבל כנראה שהייתה לזה סיבה טובה, התותחים כאן יורים מבלי שיש על אדם, שום איש צוות, פה זה כבר הרבה יותר מסודר, יש אנשי צוות, אונייה, יש פה, יכול להיות שאתה מצלח הזה, אולי אני אפילו ציירתי
אני בטוח שאת הקווים האלה זה עבודה פרטית שלי. אמרתי שאבא אהב חיות, אבא ידע לצייר חיות במין, בקלות כזאת שקשה היה. תסביר לילד מה ההבדל בין שמח ובוכה. נו, זה נורא פשוט. הדוב שמח, הדוב בוכה, הפיל עצוב, הפיל שמח. חזירים גם כן יודעים או לשמוח או לבכות. אם יש לך בעיות, גם הצפרדים יודעות את זה. כיף לשבת על יד אבא, שהוא לוקח את המכחול ומתחיל לצייר משהו, זה הנדר, משום שהדמיון של שנינו היה רץ ביחד, זה הולך לפי הזמנה, ואני לא הבנתי בדיוק מה שהוא עושה. עד שהגעתי לכיתה ב', בכיתה ב', חלקו לנו את סיפורי המקרא. המורה דבורה ביקשה מכולם לבוא עם בגדים יפים, כולם ישבו, הייתה רמה של ספרים על השולחן שלה, היא קראה לכל ספר, לכל ילד אחד אחד, קיבל את הספר, הוא היה צריך ללכת חזרה למקום שלו, כדי שכולנו נפתח את ספר התנ"ך פעם ראשונה ביחד. אני באתי, לקחתי את הספר, הפניתי את הגב, לא יכולתי להתאפק, פתחתי וראיתי את הציור הזה. היו לי פתאום שתי תובנות. אחת זה שאני הבנתי מה זה להט החרב המתהפכת. משום שראיתי את הסוף תוך מצוירת. אפשר לראות אותה פה יפה מאוד, המלאך מחזיק כזה מין דבר שנראה נחש עשוי מעץ או משהו כזה, וזה להט החרב המתהפכת. הדבר השני זה שאני הבנתי שאני יכול לקבל אינפורמציה יותר מדויקת על איך עשויה החרב הזאת מהאיש שצייר אותה, וזה אבא שלי. התובנה השלישית הייתה שאבא שלי הוא מצייר לספרים. באתי הביתה ושאלתי אותו, איך ידעת איך נראית החרב המתהפכת? אז הוא אמר לי דבר נורא מאכזב, הוא אמר, כך חשבתי. עוד פעם למדתי את הלקח. צייר יכול לצייר מה שהוא רוצה, הוא אדם חופשי. הדבר המעניין שאני נתקלתי בו רק עכשיו, שאני הסתכלתי על הראש הזה של אדם שהולך מגן עדן. אוי, האישה שלו בוכה נורא, חבל, מסכנה, היא בעצם תלד בנים, ועכשיו אי אפשר לדבר יותר עם הנחש, וכיוצא בזה. אם מסתכלים על כל הציורים הקלאסיים של הגירוש מגן עדן, אדם הולך ובוכה. הוא בוחר בדיוק כמו חווה משום שהוא מגורש. אבא צייר אותו, מסתכל חזרה בכעס. למה עשיתם לי את זה? זה לא מגיע לי. זאת היא ממש, זה פנים, הבעת פנים של התרסה מלאה, לא מגיע לי. טוב, להיות ילד של. חוויה שאני פעם ראשונה הבנתי את היתרון האמיתי של להיות ילד של מכון גוטמן. ילד חדש, אני נכנס לכיתה ג', עברתי לבית ספר אחר, משום שאמרו שזה יהיה המורה הכי טוב בחיים, יהיה לי בחיים. אני נכנס לכיתה, אני לא מכיר אף אחד, כולם כבר ילדים שמכירים אחד השני מכיתה א' או מהזן, המזכירה תוקעת אותי באמצע השיעור, המורה כבר יודע מי אני, הוא אומר, זהו חמי, תשב, חפש מקום, אני מסתכל, יש כמה מקומות תנועים בין הבנות, חס וחלילה, אני לא יושב בין הבנות, בין הבנים, היה מקום אחד, התיישבתי, אני לא מבין שום דבר, זה בית ספר אחר, אני התחלתי ללמוד בבית חינוך, ועברתי לבית ספר עירוני, איפה שלמורה אין שם, אלא קוראים לו רק המורה עם אי הידיעה, ו... נגמרת השעה הראשונה, צלצול, הפסקה, כולם רצים לשחק, אני יושב כמו טמבל, לא מכיר אף אחד, לא יודע כלום. מתחיל השיעור השני, וכולם יושבים, המורה מתחיל לדבר כאילו הכל בסדר, פתאום יש איזושהי נקישה בדלת, וכל הילדים קופצים כמו אני לא יודע מה,
ועומדים דום, מורידים את העיניים למטה ולא נושמים. נכנס המנהל, הוא היה בן, שמו היה בן יוסף, שנים לאחר מכן כל התלמידים קראו לו קופיקו, היו לו משקפיים אבות, שעשו לו עיניים קטנות קטנות. כשהוא היה הולך במסדרון, זה היה כמו בסרט של דמיל, של חציית ים סוף. כל הילדים היו מופנים לו שביל, רחב ככל האפשר כדי להתרחק ממנו, נדבקים אל הקירות, אפילו לא מסתכלים ולא נושמים, העיקר שיבוא, שיבוא. הוא נכנס יחד עם עוד אחד. עכשיו פה היה דבר משעשר. כל הילדים ראו שנכנס המנהל עם עוד איזה איש. אני ראיתי שנכנס אבא שלי עם עוד איזה איש. לא הכרתי את המנהל. המנהל אומר, בא לכם אורח. ויוצא. ואז אבא ניגש אל הלוח, ולוקח גיר, ועל הצד הרחב שלו, עושה את הכתמים האלה שאתם בקושי יכולים לחצידה. כאלה כתמים פה, כאלה כתמים כאן, ושואל מה זה. אני מתחיל לחייך. כולם שותקים. הוא מוסיף עוד כמה כתמים, אני כבר מצביע, אבא מסתכל עליי בכזה מין מבט ורומז לי, תשב בשקט. מוסיף עוד קצת קווים, אף אחד עוד לא יודע מה זה, ואז מוסיף את העין, ואז מישהו אומר, אוי ו... יש ג'ירפה. איזה התרגשות. אחרי הג'ירפה הזאת, בפיל, ונמר, ונחש, וציפור, והיפופוטם, וקרוקודיל, אחר כך באו עוד שני קרנפים, ואז אבא אמר, שלום, תודה רבה, ויצא. המורה שואל את הילדים, אתם יודעים מי זה היה? אז הם אומרים, כן, זה היה נחום גוטמן, הוא אומר, כן, הוא אבא, אבל הוא גם אבא של סני. בהפסקה השנייה כבר היה לי מי לדבר. שאלה אחרונה, בן של צייר יודע לצייר. בן 11 ציירתי את אבא, זה דומה לו. ואז הוא אמר, בוא נעשה התחרות. אוי, להתחרות עם אבא זה נהדר, משום שלפחות בשניים שלושה סיבובים האחרונים, תמיד האבא נתן לילד לנצח. הוא אמר, בואו נצייר משהו, אתה תצייר, אני אצייר, נפתח את התמונה קצת. בעצם מה שהוא אמר זה, בואו ניתן לך שיעור בקומפוזיציה, בלי לומר את המילה המסובכת הזאת. מה נצייר? הוא אומר, בואו נצייר את יונה והדג. זה קל. אני זכרתי שאבא עשה פעם תחרית של יונה והדג, ולא אהבתי אותו. למה? משום שמורידים פה את יונה בעדינות, בפינצטה, יונה לא מפחד, הוא בסך הכל מסתכל במין פרצוף כועס, מה אתם מכניסים אותי, המים קרים? וכל האנשים שעומדים מסביב עושים אוי ובוי, את יונה השליחו לים, הייתה שערה. אז התחלתי לפתח את הנושא של איך משליחים איש למים מסירה בזמן שערה, והגעתי אל התמונה הזאת. יש פה גלים, יש פה סירה שהיא מתנודדת, יש פה אנשים שמשליחים את יונה, וואו, ראש למטה, רגליים למעלה, והדג כבר מחכה בשביל לבלוע אותו. ואז אבא עשה את התמונה הזאת, הוא השאיר את הדג באותו מקום, הוא השאיר את הסירה באותה זווית, הוא רק נתן ליונה לרדת קצת יותר קרוב לפה של הדג, המשכנו עוד קצת, ואז הוא אמר, טוב, גמרנו. נכון, מצינו את הנושא. שבועיים אחרי זה אני ראיתי את התמונה הזאת, ואני אמרתי, אחד אפס לטובתי. יש שאלות? כן, אני אמצא גם עכשיו. סוף פסוק. מישהו נשאר איתי? תודה רבה לך. כן, נשארו איתך בכולם כמעט. יופי.
תודה רבה. אני מציע שאם יש, לא ראיתי שאלות ממש, יותר הערות, כמו נחום גוטמן, מלבד היותו צייר, גם היה סופר מחונן, קראתי, כנראה זה היה התייחסות למה שאני אמרתי, קראתי בהנאה רבה את ספרי הילדים שלו. מישהו כתב, יעקב גוטמן היה רבת. כן, סביר. הוא היה יותר מלאז קורפורט. זה כתב לך בובי. בובי, יש דבר כזה? בובי, כן. טוב, אז בובי. יעקב היה סבא שלו, מה זאת אומרת? אוקיי. סבא רבא שלו. יש שאלה ששאל אותך, או שואל אותך אילן שחורי, שנמצא כמובן כאן איתנו. מה הציור התל אביבי ביותר של אבא שלך לדעתך? אני אענה לו בשאלה אחת, את מי אתה יותר אוהב, את אבא או את אמא? יש כל כך הרבה ציורים של תל אביב, צילי וגילי, בובות שתיים, מיץ שניהו יותר, זה כל אחת מתארת משהו אחר. אם אתה רוצה, אתה יכול לראות את זה בתור הרצף של התמונות של שהוא עשה לביתן העגול בתערוכת היובל של תל אביב. אם אתה רוצה, אתה יכול להתייחס למוזאיקה במגדל שלום. אם אתה רוצה, אתה יכול לראות את המוזאיקה שנמצאת בקצה של שדרות רוטשילד, או במוזאיקה שנמצאת בבניין גימנסיה הרצליה, או ברשומים שהוא עשה לספר היובל של תל אביב, או ברשומים שהוא עשה לשביל קליפות התפוזים. אין פה אחי אחי, לא נולד. אוקיי, יש עוד שאלות, רק אני איבדתי ברגע את הצ'אט, רק שנייה, אוקיי. מישהו מבקש, זה נחם ישיף, הוא מבקש אם ידועה לך זהותו של השען בספר עיר קטנה, ואנשים... השען וייס. וייס, השען וייס. הוא היה במשך זמן מסוים אפילו, נדמה לי ראש העיר או יושב ראש הוועד, ואז דיזנגוף עשה פוטש והחליף אותו. אוקיי. שאלה נוספת. אבל אם מישהו רוצה בדיוק את כל הפרטים, שיפנה לשולה וידריך. היא האנציקלופדיה מהלכת על תל אביב. למי? שולה וידריך. אוקיי. היא תענה על זה אפילו בלי לחשוב פעמיים. שאלה נוספת, האם הציורים של נחום גוטמן עדיין מוצאים למכירה? נמצאים, איפה? כולם במוזיאון גוטמן. זאת הייתה השאלה? לא, השאלה הייתה אם הם עדיין מוצאים למכירה. מוצאים למכירה? רק אלה שנמצאים בידיים פרטיות. האוסף שלי שהוא עובר למוזיאון גוטמן ולא למכירה. הוא צריך להיות לטובת הציבור ולא לטובת אנשים פרטיים. מבחינה זאת אני שלם לחלוטין שזה צריך להיות open to the public בצורה הנגישה ביותר. אוקיי. אבל במחירות פומביות כל פעם יש 4, 5, 6 ציורים של גוטמן, שברוב המקרים פונים אליי קודם כדי שאני אעמת אותם, משום שרחמנא ליצלן יש ים של זיופים, המון זיופים של נחום. בעיקר ב-20 השנים האחרונות. אבל חלק מהזיופים נעשו אפילו עוד בחייו. יש פה שאלה עוד פעם של אילן,
סחורי, אבל אני לא מבין את השאלה, כתוב כאן, אולי אתה תבין אותה, גם השער של הספר עיר קטנה ואנשים בה מעט. זה כנראה המשך של משהו, אבל אני לא יודע מהו. זה פסוק מספר יחזקאל, עד כמה שזכור לו. מה? ציורים הכי אופיינים לתל אביב, אז הוא מציע את שער של עיר קטנה, אילן סחורי. עד כמה שאני זוכר, זה ציטוט מספר יחזקאל, למה אבא בחר בזה? לנבד מלך וצייר מותר לעשות מה שהם רוצים. אוקיי, שאלה נוספת. מה הרקעים, כן. מה הרקעים ללומבנגולו ולביאטריצ'ה? הוא שניהם חוויה אישית. לומבנגולו, אבא נסע, הוא נשלח על ידי דיזינגוף. דיזינגוף חשב את עצמו בתקופה מסוימת בתור ראש ממשלת ישראל. הוא היה ראש העיר של תל אביב, העיר היחידה בעולם, העברית היחידה בעולם, הוא ניהל את הפוליטיקה, אז הוא שלח אותו על חשבון העירייה לעשות את הפורטרט של ג'נרל סמאץ, שבאותו זמן היה ראש ממשלת דרום אפריקה, והוא היה ידיד גדול מאוד של ישראל, הוא היה בארץ בזמן מלחמת העולם הראשונה, הוא היה יחד עם החיילים הבריטים, ואבא נסע לשם, ובהזדמנות הוא נשאר שם כחצי שנה, עשה תערוכות, טייל בין המקומות השונים שהוא מתאר, ותוך כדי כך הוא כתב את הספר. את הספר הוא שלח בהתחלה, תוך כדי זה שהוא נמצא בדרום אפריקה, ויציב ותפיס את זה. אני חושב שזה היה ברור מלכתחילה שזה יודפס. אבא סיפר כל הזמן כזאת עם מין אגדה אורבנית, שהוא כתב מכתבים והוא בכלל לא ידע שיציב מדפיס את זה, אבל מכיוון שזה הודפס מהרגע הראשון יחד עם אילוסטרציות, יחד עם איורים, אז זה ברור שזה הייתה הסכמה ביניהם. ביחס לביאטריצ'ה, הוא מתאר את התקופה שהוא היה בפריז, יכול להיות שזה תערובת של שתי תקופות. אחת בזמן שהוא היה בפריז מיד אחרי ברלין, כלומר בסוף 23-24, ואחר כך הוא היה פעם אחת נוספת עם אמא לאחר הנישואים. יכול להיות שהוא חיבר את שתי התקופות ביחד, אבל זה בהחלט מתאר את החוויות שהיו בפריז. זה נכון, הוא הסתובב הרבה במכון הזואולוגי שנמצא על יד גן החיות, הוא הכיר את פרופסור מנו בריה, הוא אפילו עשה ממנו פסל פורטרט, ככה שאלה חוויות שהוא עבר, גם החופש הגדול, אלה דברים שקרו לו, שביל קליפות התפוזים בהחלט, שתי אבנים שהוא שנחת מתארים את התקופה שהוא הסתובב בצהל בזמן מלחמת השחרור. אוניית הקושים מתאר טיול שלו לאיטליה. אני חושב שכמעט כל הסיפורים של אבא יש בהם אלמנט של חוויה אישית. יש כאן, תודה, יש פה שאלה של רבקה יוגב שמבקשת לדעת או לשמוע על איזה יצירות כתב שין בן ציון. מדברים כל הזמן על נחום גוטמן, אולי אתה מוכן גם קצת לספר על היצירה הספרותית של שין בן ציון. וואי, זה המון, זה ערב שלם או ערב וחצי. אני אגיד בקיצור, ישנו סיפור אחד קורע לב שנקרא נפש רצוצה, ואם רבקה את רוצה לבכות תקראי את הספר הזה, את תוכלי לבכות מהרגע הראשון עד הרגע האחרון. אבל אם אתה רוצה משהו על שין בן ציון, נורית גוברין תוכל לתת הרצאה נהדרת.
היא עשתה על זה תזה שלמה, והיא מכירה את סבא שלי הרבה יותר טוב ממני. אני אפילו לא ראיתי אותו, והאמת היא שאחרי שקראתי את נפש רצוצה, וזה שבר לי את הלב, אז אני התמקדתי רק לקרוא את ספרים לבני, כתבים לבני הנאורים, שאלה אגדות שהרבה יותר קל בתור ילד לקרוא אותן, ומעבר לזה ההשכלה שלי בשינוי ציוני, לדאבוני קצת מצומצמת. התפתח איזשהו ויכוח סביב וייס, שאמרת שהוא היה שען. שען וצורף, כן. הייתה לו חנות ביפו, ואחר כך הייתה גם בתל אביב. נחמיה טוען שהוא לא היה שען, ואילן שקורי טוען שהוא היה שען וצורף. אני מוכן להאמין לכל אחד מהם. אוקיי. אני בקטוריון. התפשרנו. ככה. היה לו גם מקשה לגידול אבטיחים, הוא גידל ציפורי נוי ומחר אותם בתור קישוט, וחוץ מזה הוא היה ספן והפליג שלוש פעמים מסביב לקוטב הצפוני ביד אחת. תוסיף את זה גם כן. אני חושב שבזה אנחנו נסיים. אני רוצה להודות לך בשם כל המשתתפים, היה מעניין מאוד, וזה מאותם סיפורים שאפשר רק לשמוע אותם מפי הנוגעים בדבר, ולא בספרים ובקורות מחקר, ואני מאוד מודה לך על חוויה מיוחדת, והנאה מיוחדת שהענקת לי. תודה רבה לכם.